השנה היא 1969, בעקבות השביתה במפעל קיטן לפי דעתי, קיטן בית שען, מפעל הטקסטיל, אתה יוצא, זאת כתבה ראשונה שלך, נכון? כן. כתבה ראשונה שלך. אוה. האנשים הללו הם אנשים קשי יום, מספרים לך שהם לא יכולים לסגור את החודש ב-460 לירות או 14 לירות לשעה, הם תכף יגידו לך את זה פה. אתה שואל אותם איך הם יקבלו את זה, הם יביאו להם פועלים מג'נין לשבור את השביתה שלהם, ואז בסוף אתה מגלה כוכב. יושב ראש, מועצת הפועלים בבית שען. חכה ותראה. אתם חוששים שהערבים שמביאים מג'נין עשויים להביא איתם מוקשי כפתור? בהחלט, אנחנו אמנם סומכים על שירות הביטחון שלנו, אבל ראינו כמו בחיפה, בנווה שאנן, כל השאר המקומות, שלא במאת אחוזים מצליחים לשמור על הביטחון, ככה כמו שאומרים. מה תעשו אם בכל זאת יביאו לפה פועלים ערבים לעבוד? נשחל אותם! נהרוג אותם! היינו איתם הרבה שנים בחוץ לארץ והיו עושים לנו בעיות, ואנחנו לא רוצים, ברחנו משם שלא יעשו לנו בעיות, ואנחנו באנו לארץ רק בגללם, ואנחנו לא רוצים איתם בעיות עוד הפעם פה במפעל. מר לוי, מה העמדה שלך לגבי השבתת מפעל הטקסטיל? השאלה היא לא מה העמדה שלי, מה עמדת האוכלוסייה, ובעיקר עובדי המפעל עצמם. אני חייב לומר שהנהלת המפעל נהגה בצורה פזיזה ובלתי אחראית בזה שסגרה את המפעל והשאירה 600 עובדים בחוץ. הדבר הזה הוא בניגוד למוסכמות ולנוהגים בארץ. ראשית כל, אם קיים סכסוך עבודה, אז מקובל שפונים למוסדות, פונים לבוררות ופותרים את הבעיה. הוכח שכל בעיה ניתנת לבירור, לפתרון, ולבוא ככה בערב, בשמונה בערב, לסגור את המפעל, לחבות את האור בפני העובדים, זה צעד בלתי אחראי אשר הביא להתפוצצות ממש, דבר שהוא מסוכן לכל הדעות. תשמע, כתבה חברתית נוקבת ועצובה, אבל תשמע איזה, יש לך עין, הבחור הזה יש לו סיכוי, הוא יתקדם בפוליטיקה, מה אתה אומר? לא רק שהוא יתקדם, מי שהבחין בו בצורה רצינית היה מנחם בגין. הוא הבין שיש... בכתבה שלך? הוא הבין, אני לא יודע אם בכתבה שלי, אולי קודם, הוא הבחין באמת בפוטנציאל שיש לאיש הזה, והוא קרב אותו, והוא הכניס אותו לרשימת הליכוד לכנסת. באותה שנה, 69. עכשיו, בקדנציה הראשונה שלו, הייתי בא הרבה לכנסת, דוד לוי ישב בכלל בשולחן האחורי, בשורה האחורית, לא דיבר, רק למד. הסתכל על בגין וראה את ההתנהגות שלו, וניסה לחכות אותו, וראה את האחרים. הוא בילה קדנציה כלימודים, כהשתלמות. ואחר כך הוא פרץ. גם כאן, הרשת של נכבדות. לא, בהחלט. ציון, גם כאן. בהחלט. הרבה לפני שבגין... לא, הייתה בו מנהיגות. כן. אין פה מה, הייתה בו הרבה מנהיגות.